שבת היא מקור הברכה, שבת מביאה את הברכה לכל אחד ואחד. ואני אגיד לכם את האמת, אני לא מצליח להבין איך בן אדם מוותר על המתנה היפה ביותר. לדעתי, אם אני לא הייתי שומר שבת חלילה, אני הייתי משתגע. לכם בוודאות, הייתי משתגע. אני כל כך בלחץ כל השבוע, בטלפונים, באנשים, ומכירים אותי הרבה אנשים, וככל שמכירים אותי יותר, הם צריכים חתונה פה, ברית מילה פה, שבעה שם, הרצאה פה, הרצאה שם. אני עומד בלחץ כל הזמן, אנשים דופקים לי בדלת בשבתות, באים לילדות שלי כשאני לא בבית, דופקים להם. כל מיני דברים הזויים שקורים לי במהלך היום. יש יום אחד בשבוע, אחים יקרים שלי, שיש לי שלוות נפש אמיתית, כי אין לי טלפון, ואין לי אף אחד שיכול לתפוס אותי. יום שהנשמה שלי נרגעת. תבינו, אחים יקרים שלי, אלוקים ידע שיום אחד יהיה טלפונים. הוא ידע שיום אחד יהיה וואטסאפ. הוא ידע שיום אחד יהיה אינסטגרם, שמינסטגרם, שכל הדברים האלה. וכל הדברים האלה גורמים לך, בנשמה שלך פנימה, לחרדות ולחץ תמידי. חדשות, לחצים, מחפשים אותך, שולחים לך תמונות, מוציאים לך את העיניים, באינסטגרם כל מי שולח לך תמונה, הוא רוצה להוציא לך את העיניים, אחי, שלא תחיה בסרט. הוא שולח לך תמונה מהוואי, הוא נמצא ביוון, הוא קנה אדידס חדשות, הוא קנה צמיד חדש, יש לו טימקס חדש, שיק, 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 שולח אחי, לעשות לך שככה בתוך העין, חמסה בעינק להוציא לך את העיניים. יום אחד בשבוע אל תיתן לאף אחד להוציא לך את העיניים. נשמות תאורות שלי, כשאתם סוגרים את הטלפון בשבת, אוי בורא עולם, תודה רבה. אוי, תודה רבה בורא עולם על השינה של אחרי החמין. זה לא שינה, זה עיבוד הכרה, אתה עף לכוכבים העליונים. אחרי חמין, אבל טוב, אמיתי, כבש וזה, עם השומנים, זה זורם לך בעורקים, משתבח שמו לעד. אני קם משינה של חמין, אני לא יודע איך קוראים לי, איפה אני גר, אני נשוי או רווק, לא יודע כלום. עיבוד הכרה, מתחיל, כאילו המוח עשה ריסטארט, מתחיל את החיים מחדש. אחים יקרים שלי, שבת זה אלוקים אמר לך, גם אם אין לך מספיק שכל ואתה מעשן, יום אחד תנקה את הריאות. הוא ידע שאנחנו לא נהיה מספיק חזקים להתגבר על התאוות שלנו. אמר שבת יום אחד, ותדעו לכם, הרב עובדיה פעם אמר, אני לא בא לבעד, אבל הרב עובדיה אמר, כל המחקרים שעשו בעולם על עישון לא תופסים לגבי אדם שומר שבת. למה? כי יום אחד בשבוע הוא מנקה את עצמו. תראו את החוכמה האלוהית. אנחנו כל השבוע רעלים ומכוניות ומעלים פיח ועשן ורעלים, מזהמים את כל העולם. יום אחד השם אמר לכם, עם ישראל, שב! יום אחד אתה יכול להיות אבא במשרה מלאה. כמה זה מחזק את הזוגיות ואת הקשר בין אבא לבן. אני מאחל לכם, אחים האהובים שלי, נשים, אני מאחל לכם מעומק ליבי, שתזכו לרגע הזה, שישבו לכם בעזרת השם 6, 7, 8, 10 ילדים בשולחן שבת, סביב שולחן שאתן הכנתם, שעמדתם 5 שעות והכנתם סלטים ואוכל. אבל תחכו לראות הרגע הזה שהילדים שלכם, הבנים והבנות יושבים לכם סביב השולחן, והבן שלך אומר לך דברי תורה, והבת שלך מספרת פרשת השבוע. אח יקר שלי, יש תמונה יותר יפה, מלך אמיתי יושב על שולחן שבת עם בגדי שבת, ואתם יודעים, הקדוש ברוך הוא אומר, הוצאות שבת על חשבונו. יום בשבוע, בדוק ומנוסה, אתה לא עושה חשבון על שבת, אתה לא הולך לקנות חולצה לשבת, אתה קונה חולצה של בוס מינימום, לא יודע כמה לחולצה של בוס. יוגו בוס, שמו בוגוס, לא יודע, זה חולצה שאתה אוהב. נוח לך, יפה לך, תקנה, לכבוד שבת. אשתך קונה בגדים לכבוד שבת, אני בא לחנות, הכי יקרים לכבוד נעליים לכבוד שבת, אני אומר, איפה הנעליים הכי יקרות פה? הכי יקרות, הכי נוחות, הכי יקרות, תביא לי אותם. קודם כל אני מתחיל בעיקרות, זה לא על חשבוני. בורא עולם אמר לי ולכל אחד מכם, לבו עליי והאמינו בי ואני פורע. איזה כיף. אף אחד בעולם אין לו את זה. דגים, לוקוס, קנה 100 שקל, 200 שקל דג, אחי, גלידות, מטעמים. כל השבוע אנחנו עובדים, אנחנו מתרוצצים, אנחנו כל הזמן צריכים לספק רצונות של אחרים. תעשה פה ותעשה פה. יום אחד בשבוע אלוקים אומר, אתה הבן שלי היום. לכי תקני לך בגדים של מלכה. אשתך יושבת בראש השולחן, גבר יקר. אתה יושב בראש השולחן. שר לה. איזה בת ישראל לא רוצה לשמוע את בעלה יושב בראש השולחן ושר לה.
את השיר המדהים והיפה הזה. איזה שיר! אשת חיל מי ימצא, אשת חיל מי ימצא, ורחוק מפנינים נכרה. והאישה, הוא שר את זה עליי, השתבר שהוא לעד. אח יקר שלי, היית רוצה שבת שילדים שלך ישבו עם סמארטפונים בשולחן? תגידו לי את האמת. היית מעדיף שבת שהבן שלך, או באקסבוקס, רונלדו ומסי כל הזמן, או אשתך רואה את הקלה, את הקלה מבטבחתי מדיסטנבול, כל הזה שלה. יום שהנשמה שלי נרגעת.